Hello. One day. יום אחד. יום אחד. Unos días. Un giorno. Buongiorno. יום אחד אני וליאת נגור באותה עיר, ותהיה לנו קומונה כמו שתמיד רצינו, ונגדל משפחות חמודות, ונשחק בכל הצבעים, ויהיה לנו מלא יוניקורנים קטנים וחמודים. יום אחד. אנחנו רוצים לעשות סרט עם One day, we'll sit by the beaches of Tel Aviv and discuss this. יום אחד, ועוד 30 שנה, ואחד, נשב מצקול, אני ואת, אחד, על כיסא נדנד, נשתתה ננה ונד, ונשב יחד. One day, I will go to Burning Man with Liati. יום אחד אני רוצה שאתה תהיו ילדים ואני אשחק איתם. יום אחד ליאתי, את ואני נגור ביחד באותה עיר. One day I will watch the sunrise on our Greek island with you. יום אחד אתה תהיה פה ויהיה לנו נורא נורא כיף ונוכל להיפגש המון המון כולנו ביחד. One day I will visit Liat with all my little children. Every summer because she's my sister. יום אחד אני אוביל את תהליך השלום בין ישראלים לפלסטינאים. One day we will. Go to a caribou concert. One day. One day. Move again. יום אחד, תתי שיחה, ותני למלכה, ותתיון, ופר. One day, you will have a cuddle cuddle with Lia. יום אחד, הלוואי ונחזור לתאילנד. יום אחד, אני וליאת נקים את הסטארט-אפ החברתי. נגיד הכי מרוויח בעולם, והתפקיד של ליאת יהיה כזה כל התפקיד היצירתי, הניהולי, היא כאילו תפתח את החברה, והתפקיד שלי יהיה נגיד לבוא בצהריים וכאילו לדבר עם ליאת כזה על כל מיני דברים שלא קשורים לעבודה, נגיד סתם לדבר על דברים. יום אחד אני רוצה שלתת יהיה טלפון חדש. יום אחד, יהיה מסתרת. יום אחד תגיד לי כמו כזה, מלא מלא אנשים שאוהבים אותך. יום אחד אני אהיה מחשפה ואני אגלה איפה בו. ואז יהיה לי רישיון נהיגה. ותהיה לי מכונית מעופפת בצבע תכלת, כמו של אדון ויזלי. ותתי ואני נעוף בו ביחד ואני אנהג. ואז תתי ואני נעוף להוגוורט. אקספריימנט! One day I will! ויום אחד ניתן לך משיקות. לא דרך הסקייפ או האנגאוט או הטלפון, אלא ישירות.